שלום לכם, היינו עוד פרק של בופר דוד, והיום יש לנו עוד סרטון של הצגת מוצרים, ייי! דבר ראשון, אני רוצה להודות לבנגוט ששלחו לי את הדברים האלה. אם בסרטון תראו משהו שמעניין אתכם, או סתם בא לכם לקנות ציוד גיימינג, או דברים אחרים בזול, אז אני אשאיר לכם קישור בתור הסרטון. אז אחרי כל התמסחרות הזאת, בואו נתחיל. יש לנו פה ספינר קרמי רגיל, ספינר מתכת ממש מגניב, לוח טיבה וציור LCD ו... עוגה? למה יש כאן עוגה? דני, למה יש כאן עוגה? לא יודע, זה מה ששלחו לך. שלחו לי עוגה? למה שישלחו לי עוגה? איפה אני יודע? זה לא אני שלחתי. שאלה יותר טובה זה למה אתה עושה רק עכשיו סרטון על ספינרים. נו, זה לוקח זמן להכין את הסרטונים האלה. טוב, אז מסתבר שגם עוגה שלחו לי פה. טוב, אז דבר ראשון, כמו שאמרתי, יש לנו ספינר קרמי רגיל לחלוטין, והכדורים בפנים קרמיים, והוא מסתובב ו... שנייה? לא, אני חייב להבין, למה שלחו לי פאקינג עוגה? מה מיוחד בה? מה דפק? יש לי ריח של וניל. מה לזזל? קח, דני, תריח, יש לי אשכרה ריח של וניל. כן, כן, דוד, הבנתי, אבל אולי נתקדם. כן, צודק. טוב, אז פה יש לנו ספינר שנראה ממש טוב, אז זה ספינר טוב כדי להשוויץ, והוא גם... מסתובב. דקה רגע. אין, אני לא יכול להמשיך, אני חייב לגלות מה מיוחד כל כך בעוגה הזאת, שאשכרה שלחו לי אותה מסינגפור. תראה. היא מתנפחת לבד. כן, דוד, אבל אולי נמשיך. אבל זה עדיין לא ממש מצדיק לשלוח לי עוגה בדואר. משהו אחר חייב להיות מיוחד בה. דוד! זה כבר להציג הכל, יש לי דברים לעשות היום, רבק. כן, כן, הסרטון, נכון. טוב, זה גם ממש מגניב. זה לוח כזה שהוא כמו דף, אבל זה דיגיטלי. אפשר לצייר בלכתוב, ומוחקים רק בלחיצת כפתור. זה יחסוך לכם מלא בלגן של דפים על השולחן וכאלה. וזה מסך LCD והוא מסתובב. שנייה רגע. נו, מה כל כך מיוחד בעוגה הזאת? אני חייב לגלות. דני, בוא לפה ותעזור לי. דוד, תרגע. לא רוצה להירגע, למה תעשה לי? מה אני אעשה לך? בול פה. היי, לא, סליחה. סליחה. טוב, חבר'ה, מצטער על מה שהיה כאן, זה לא יקרה יותר. נכון, דוד? כן, סליחה, דני. טוב, אז בכל מקרה, מקווה שנהנתם, תחזרו לסרטון הבא, תעשו לייק. יאללה, ביי.